ברוכים הבאים. ברוכים הבאים לשיעור מספר 5 בנושא האלפבית הקוריאני. היום אני רוצה לעבוד איתכם על היצורים הכפולים. יצורים כפולים כשמם הם, יצור שמורכב משני יצורים ליצירת צליל חדש. בסך הכל יש 5 יצורים כפולים, ומאוד קל ללמוד אותם בגלל שהם נראים בדיוק ככפולות של היצורים הבסיסיים. אבל בגלל שכך, זה המקור לטעויות ובלבול שגורם להגעה לא נכונה של לומדי קוריאנית רבים. הרבה חושבים שיצור כפול, כפי שהוא נראה, זה ייצור בודד שמורכב משני ייצורים זהים. אבל האמת היא שיצור כפול זה ייצור בודד שמורכב משני ייצורים שונים ליצירת צליל חדש. לא זהים, אלא שונים. זה בדיוק מה שאני רוצה להראות וללמד אתכם בסרטון. תמיד תזכרו שאופן הלימוד שלי הוא ספירלי, כלומר תוך כדי חזרה על הקודם, תבינו עוד ועוד ברמה גבוהה יותר. אז אנחנו נתחיל עם היצור הכפול הראשון. זוכרים את הגל? קא. אני רק מזכיר שהצליל אומנם קרוב לצליל האות ג', אבל מדובר בצליל קוריאני חדש שעליכם להתרגל אליו. אז אנחנו נדביק לו את השם ג' הקוריאנית. מעתה ואילך אני הולך להבדיל את כל היצורים המיוחדים בעזרת קו תחתון. אז שימו לב לכך. עכשיו, אם הייתי שואל אתכם, איך אפשר להכפיל את צורת הג' הקוריאנית תוך כדי הוספת כמה שפחות קווים? אז אני חושב שהרבה מכם היו עושים את הדבר הבא. בדיוק, כך. הוספנו קו אנכי במרכז. אז זוהי האות הראשונה. בואו נמשיך אל האות השנייה. זוכרים את הדלפק? תא? האות דלית הקוריאנית? אז איך הייתם מכפילים את הצורה שלה? כן, בדיוק כך. ומה לגבי בית? פא. בית הקוריאנית. נכון מאוד, קו אנכי. באותו האופן, שני היצורים הכפולים האחרונים הם בחוגי שעון מוכפלים וזוויות מוכפלות. שימו לב שגודל היצורים צריך להיות זהה, לכן הגודל נשאר קבוע בעת ההכפלה.